זה, את אלה אני רוצה שתקנו לי, כי כן. ישימו לי על הקבר. כן. לא שיהיה קבר, אבל נגיד. אבל ליתר ביטחון, אם חס וחלילה יהיה. לא צריך לבוא להשקוט אותם, כן. ולא צריך להחליף. לא צריך כל שנה לבוא בזה. אז פעם אחת נגמר הסיפור. אוקיי. גם אפשר לשפוך את זה קצת בושם, שזה יריח קצת כמו פרח ולא פלסטיק. אתה רוצה צבע מסוים? לא, זה בסדר, הצבע בסדר. זה פרחים סינים, לא? Made in China. אני כתוב Made in China. טוב, וזו עוד הופעה במסגרת ההופעות של מוישלה. השטויות. השטויות. קדימה.